שלום לכולם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת תצווה. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור, לעלות נר תמיד. זו הפרשה היחידה מאז שנולד משה רבנו ועד לספר לחומש דברים, אותו יאמר משה רבנו מפי עצמו, ששמו של משה רבנו לא מופיע. בפרשה שלנו לא מוזכר שמו של משה רבנו. מדוע? אומרים חז"ל שקללת צדיק אפילו על תנאי היא מתקיימת. שכשעם ישראל חטאו בחטא העגל, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תן לי לכלות את העם הזה, ואותך העשה לגוי גדול. אומר לו משה רבנו, אני לא מוכן. אם תישא את חטא העם הזה, מה טוב. ואם אין, מכן אינה מספרך אשר כתבת. אם לא תסלח לעם הזה, תמחק אותי מהתורה. התורה כל כולה עניינה, התורה נקראת תורת משה. זו עניינה של התורה. משה רבנו כל עניינו להביא לנו את התורה. משה רבנו מוכן לוותר על כל הגדולה, ואומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא סולח לעם ישראל, מכן אינה מספרך אשר כתבת. בגלל זה אומר חז"ל, אמנם הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא לא מחק את שמו של משה רבנו מכל התורה, אבל בפרשה אחת, פרשת תצווה, שמו של משה רבנו לא מופיע. ונשאלת השאלה, הרי משה רבנו מסר את נפשו עבור עם ישראל, מדוע בכל זאת הקללה הזאת התקיימה, גם היא אפילו על תנאי, למה היא התקיימה? הם מסבירים על פי הפנימיות, שכשהקדוש ברוך הוא מופיע למשה רבנו ואומר, אתה תצווה את בני ישראל, יש בפרשה שלנו משהו שהוא יותר גדול מכל הפרשיות. דיברנו כבר כמה פעמים על העניין של שמו של האדם. ששם מורה על משהו חיצוני, האדם לעצמו לא צריך את השם שלו, אלא הוא צריך שמישהו אחר יקרא בשם שלו. זה משהו חיצוני. כשכתוב משה זה מראה על איזושהי בחינה חיצונית, אבל בפרשה שלנו, אדרבה, דווקא בגלל המסירות נפש של משה רבנו כלפי עם ישראל, הקדוש ברוך הוא פונה למשה בעצמותו. הוא לא פונה אליו בשם, אלא ואתה תצווה את בני ישראל. משה רבנו מופיע בפרשה אף על פי שהשם שלו לא מופיע, הרי הוא מופיע ביתר סט וביתר עוז. כל הנוכחות של משה היא בפרשה שלנו. זאת אומרת, אנחנו למדים מזה שכשאדם יש לו מסירות נפש כלפי עם ישראל, אז גם אם כלפי חוץ נראה שהוא נגרע מזה והשם שלו לא מופיע, הרי באמת הכוח שלו, העצמיות שלו מופיע בעולם עוד יותר ממה שהייתה לפני כן. שבת שלום ובשורות טובות.